קוראים לך? גרי רובין. במה אתה עוסק? אני מנהל מרכז עירוני למשפחות שיש להם ילדים עם מוגבלות. אוקיי, ספר לי על הסיור. הסיור הזה מדהים, אבל בחיים הילדים עם הצרכים מיוחדים, שזה אוטיזם, פיגור ועוד, לא היו מופנטים, שום רעש, שום דבר לא הפריע להם, הם היו פשוט מופנטים. וואו. מדהים, תודה. וואו. אני מקבל צמרמורת כאשר אתה ספר לי את זה. תודה רבה לך גרי. בבקשה. תודה.